נגיד... אני האמת שלא מתגעגעת, טוב לי עם כל שאלה שאני נמצאת בו. אני מתגעגעת לכל מיני, רגעים בטיול שלי בדרום אמריקה, אבל זה לא באמת געגוע שהייתי חוזרת לשם, אני פשוט כיף לי להיזכר, אני לא יודעת אם זה געגוע. טיול, לצבא לפעמים. לצבא. נכון? אני מתגעגעת לצבא, תכלס כן. כן. תכלס התקופה כן שהייתי קצינה. מתגעגעת לחברות שלי מהמרכז, אבל לא מספיק בשביל לעבור למרכז. מתגעגעת למשפחה שלי, אבל בדיוק באותו... זה רגעים, כאילו, זה לא משהו שאני... זה משהו שאני מתגעגעת עליו כל הזמן. אני מתגעגעת לתקופה שבין סיום הצבא ללימודים. זה היה כאילו חוסר כאב ראש, כאילו אמיתי. כאילו בלי שום דבר על המעיק. בלי עדיין התחייבויות, בלי עבודה, בלי זה. אני יכולה להגיד שאני מתגעגעת לאנשים מסוימים. כל שטויות, כן. בוא, הנה גם אתה. הוא לא יודע לדבר על רגשות. בוא, אני רוצה לשאול אותך למה אתה מתגעגע. אני מתגעגעת לבש, כאילו כבר התקופה של ה... עד אתם מחכים, היא לא אמרה את זה. לא שמעתי, אבל רגע, מה אמרת? חוצפני? לילדות? למה בילדות? תן לי רגע אחד. הוא מתגעגע לתמימות שלו. לילדות ולתמימות, כן. למה זה לא תמים? אתה גבר! אתה כבר לא תמים? לצערי לא. תקלי השותפה שלי עכשיו להיות תמיד. אז מי תתחיל? אני לסבא שלי. למי? סבא שלי, אבא שלי. אתה מתגעגע אליו? כן, כמה לא ראיתי אותו. כמה שנים? כמה שנים? 3, 5. תודה. אני מתגעגעת לחופש. חופש מהעבודה וללמוד קצת, לנסוע לחוץ לארץ. מתגעגעת לחופש. כמו כולנו. איך קוראים לה? קיקה. קיקה. יש סרט שקוראים לו קיקה. סרט שתהיה גדול. אז תספרו לי למה אתם מתגעגעות? משהו, מישהו? אני מתגעגעת לחבר שלי בן 23, אני פי 2 מגיל שלו. וואי, את ממש לא נראית, אוקיי? אל תדאגי. למה את מתגעגעת? זהו, שאני מתגעגעת לתקופת הספינינג שלי והאירובי שלי, שזה היה ממלא אותי כל יום, הייתי עושה איזה 3 שעות רצוף ספינינג, אירובי, אירובוקס, וככה הייתי מוציאה את העצבים, ונראה לי שלאחרונה אני יותר מדי עצבנית בגלל שאני לא מוציאה את העצבים. אוקיי, תשאלי אותי שוב. למה את מתגעגעת? תשאלי אותי שוב. אני לא מתגעגעת לכלום, אני מסתכלת קדימה, אין לי שום געגוע, אני מאוד מרוצה אין געגוע, אין אחורה, יש רק קדימה. אני מאוד מרוצה, טרנקילה וטוב. אני מסתכלת קדימה, לא מתגעגעת לכלום. מסתכלת לקדימה, תקווה. לא מתגעגעת לכלום לא מתגעגעת. כיף לי, לא מתגעגעת לכלום. משיגה מה שאני רוצה ומשיגה גם הלאה. זהו. כל הכבוד. לא מתגעגעת. אין, לא מתגעגעת. סלם. סבבה. למה את מתגעגעת? טוב, אז אני עולה חדשה, אז אני מתגעגעת לבית שלי, למשפחה שלי, וזהו. מאיפה עלית? מבלגיה. אני מתגעגע לבית ספר יסודי שהיה בו כיף וזהו. מגניב. טוב, כל דבר לומר? ממש מתגעגעת. אז אני מתגעגעת לחברים שלי מארגנטינה שבדיוק עכשיו טסו. ממש עכשיו? ממש עכשיו. וואי. את מארגנטינה? אני לא, אבל הם כן. אחלה, מגניב, אני עוצרת. שיהיה בהצלחה. בהצלחה, חג שמח. תודה גם לך. ביי. לא, זה בסדר, אני רק שואלת למה אתם מתגעגעים. את מסריטה יענו. כן. אני עדיין בבית ספר, הוא מתגעגע. לא, אבל הם אמרו בית ספר של משחק, לא בית ספר כמו שלנו. אז מה נגיד? למה את מתגעגעת? לא יודעת, צריך ככה. כן, אני רוצה להגיד. אני ראשון. אני מתגעגע לדניאל בכל יום. למה? לדניאל. לדניאל? אליה. כן, גם אני מתגעגעת לחזירים וזה. בכל יום היא מתגעגעת לך. כל הזמן, אני חייבת. כי אתה לא רואה אותה כל יום, בגלל זה אתה מתגעגע. בדיוק. רואים אותה פעם בשבוע. זה סבל. אתם לא גרים באותה עיר? לא, אני גר בירושלים והיא גר ואת לא רוצה מקליט?
אבל יותר זמן ביחד. בעזרת השם, אמן, אמן. חג שמח.